אז בואו נפרט את כל המערכות השונות שאנחנו צריכים. קודם כל באמת הסרטונים, שזה התוכן שלנו. צילמנו, ערכנו, הסרטונים עכשיו יושבים לנו במחשב. מה עושים איתם? אז אנחנו צריכים מקום לאחסן את הסרטונים, איפשהו באינטרנט שנשים את הסרטונים, ומשם נוכל לתת אותם לכולם. אוקיי, אז יש שתי מערכות פופולריות, זה יוטיוב וויאמו. יוטיוב זה חינם, כל אחד יכול להירשם ולהעלות את הסרטונים שלו. אני חושבת שזו דרך מעולה לאנשים מתחילים, קורס מתחיל, ושם בהגדרות אנחנו גם נשים את זה שלא יהיה נגיש לכל אחד. הבעיה ביוטיוב זה שכן אפשר להפיץ את הסרטונים, מישהו לוקח את הקישור, הוא יכול לשלוח את זה לעוד אנשים. אופציה שנייה שהרבה משתמשים בהם זה וימיו, שזאת מערכת בתשלום, לא כל כך זולה, אבל היא מאבטחת, מאוד מאובטחת, ואפשר להגדיר שם שרק מי שצופה בקורס עצמו יראה את הסרטונים, אי אפשר להפיץ את זה הלאה. אז צריך לבחור אחת מהמערכות האלה, כדי לאחסן את הסרטונים. הנה דוגמה של היוטיוב שלי עם הסרטונים, ומכאן אני לוקחת ושותלת את זה בקורסים. המערכת השנייה שאנחנו צריכים זה איזושהי מערכת לקורסים. זה המקום שבו אנשים ממש צופים בקורס, זה מה שהם רואים כשהם נכנסים לקורס שלנו. זאת מערכת שנותנת לנו גישה או חוסמת גישה לצופים. וכאן אנחנו מנהלים את הסרטונים, אפשר לראות מי נרשם, אפשר לראות ממש כמה, באיזה שלב של הקורס אנשים נמצאים, האם הם רק נרשמו ולא נכנסו, האם הם מתקדמים ומסיימים את הקורס. אפשר גם להעלות שם לא רק סרטונים, אפשר קבצי אודיו, אפשר שאלונים, אפשר קבצים PDFים, משימות, דברים כאלה. ומערכות נפוצות יהיו רב מסר, סמוב, שלח מסר ועוד כל מיני. אלה הפופולריות יותר בארץ, בחו"ל יש גם הרבה אופציות שונות. אני אישית מאוד אוהבת לעבוד עם רב מסר, כן עולים קצת יותר, אבל בעיניי מאוד מאוד נוח לעבוד עם המערכת הזאת. והנה דוגמה לקורס שלי, ככה זה נראה, זה כשמישהו נכנס לקורס, הם רואים בצד ימין את הסרטונים, וכמה זמן כל סרטון, ויש את התוכן, ומתחת תכנים, משימות, דברים כאלה. ועכשיו נשאר לנו דף נחיתה. דף נחיתה זה דף שמסביר על הקורס, זה לפני שמישהו קנה את הקורס, זה דף שמוכר את הקורס שלנו, גם שאנשים יבינו מה הם יקבלו, וגם אנחנו משכנעים אותם למה זה יעזור להם. זה גם המקום שממנו הלקוחות יכולים לשלם על הקורס. אז בסוף היום הדף נחיתה זה מה שאנחנו שולחים, מפיצים הלאה לעולם, ומי שמתחבר ורוצה, משם הוא יכול לגשת לקורס שלנו. את הדף נחיתה בדרך כלל בונים במערכת הקורסים שבחרנו. זה משהו לחשוב עליו, המערכת קורסים שבחרנו, שם גם נבנה את הדף נחיתה. מצב קצת שונה זה אם יש לכם אתר אינטרנט, יכול להיות שתרצו לבנות שם את הדף ולהוביל למקום אחר, אבל רוב האנשים משתמשים באותה מערכת. הנה קטע מתוך דף נחיתה. ושוב, אותה מערכות כמו קודם, סמוב, רב מסר, שלח מסר, כל מיני כאלה. ועכשיו יש לנו את העניינים הקצת יותר מסובכים, שקצת יותר גם קשה למצוא עליהם מידע באינטרנט, אני יודעת שאני מאוד התקשיתי, וזה הסליקה. אז כדי שקורס יהיה אוטומטי עד הסוף, אנחנו נרצה לתת את האפשרות לשלם
ולקבל את הקורס מיד. אוקיי? במקום כל מיני ביטים, העברות, דברים כאלה, שאנשים יוכלו ישר לסלוק ולקבל את הקורס. אז יש כל מיני מערכות סליקה. חלקכם אולי עובדים כבר עם מערכות, אבל מי שלא, יש דברים כמו משולם, שנקראים קרור עכשיו, קארנטקום, UPay, ועוד כל מיני מערכות שונות. נצטרך להירשם לאחת מהן. וקבלות, כדי לחסוך לעצמנו עבודה ידנית, אני רוצה שהקבלה תצא באופן אוטומטי בעת הרכישה. אז במקום שמישהו יקנה ונצטרך כל פעם להוציא קבלה, אנחנו רוצים שכל זה יקרה לבד, ובשביל זה נצטרך מערכת של חשבוניות דיגיטליות. חלקכם בטח רשומים כבר, ומי שלא שווה להירשם. דוגמאות זה נגיד חשבונית ירוקה, ששינו את השם למורנינג, Invoice for you, ועוד כל מיני. מה שכן חשוב פה מאוד, זה לוודא מראש שהחברות סליקה והקבלות עובדות ביחד עם המערכת קורסים, והדרך לבדוק את זה זה ממש להתקשר לכל אחד מהם, לוודא שהכל עובד ביחד. השילוב שאני ממליצה עליו כשילוב הכי פשוט בעיניי, זה להשתמש ברב מסר, יחד עם חשבונית ירוקה ומשולם, אבל זו רק דוגמה, יש הרבה מאוד אופציות, וכל אחד יכול לעשות מה שהוא רוצה, אבל תוודאו שהכל עובד ביחד. ושוב, הקטע המסובך וטכני, זה לחבר הכל, לעשות את ההגדרות ואת האוטומציות. אני אישית עשיתי כמה קורסים של איך לבנות קורס דיגיטלי, ולא לימדו איך לעשות את זה, וזה הקטע ששומרים את הראש עליו. אז באמת, אחרי שיש לנו את כל המערכות האלה, שזה מערכת לאחסון, טוב, עוד שנייה אני אדבר על זה, אבל כשיש לנו את כל המערכות ביחד, אנחנו צריכים להגדיר הכל ולעשות אוטומציות, ולחבר הכל ביחד, כדי שזה יעבוד באמת באמת אוטומטית ועצמאי. אז לסיכום, מה יש לנו? אז יש לנו את הסרטונים עצמם, מערכת אחסון, כמו שאמרנו, יוטיוב או וימיו, אופציות טובות. יש מערכת קורסים שבה אנחנו מעלים את הקורסים, ושם צופים בקורס, ששם גם כנראה יהיה דף נחיתה, אז זה תכלס מערכת אחת, ומערכת לסליקה, ומערכת לקבלות. מקווה שזה עזר לכם לעשות סדר, מוזמנים להתייעץ איתי במה להשתמש, מוזמנים להתחיל לבדוק, להתקשר עם החברות, להבין מה עובד ביחד. וזהו, מקווה שזה עשה לכם קצת סדר בראש.